עשה לאורה ונכפה את זה בעיניו נמאס ויראה מה יכבל. נשבע להרע ולא יאמר, כספו לא נתן בנשק ושוחד על נקי לא לקח. עושה אלה לא ימות לעולם. רבותיי, נעזר בסבלנות, נשמע כמה דברים, דברי הספד ופרידה מאח היקר. כנראה ידוע מכולם שהנפטרת סבלה הרבה מייסורים לא פשוטים. כל החיים היא ממש נאבקה ונלחמה כמו אריה. אבל רגעים לא פשוטים אנחנו עוברים בכלל, כל התקופה הזאת היא תקופה לא פשוטה בכלל לעם ישראל, תקופה קשה מאוד, שהרבה אנשים נכנסו למצב נפשי לא פשוט, חרדות, דברים ממש לא פשוטים. אבל צריכים לדעת שכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה בסופו של דבר זה הכל לטובה, אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים, העיניים שלנו קטנות, לא מצליחות להבין לפעמים למה ולמה, אבל בסופו של דבר אחרי תקופות מסוימות רואים שהכל לטובה. צריכים לדעת שהעולם האמיתי זה לא כאן, כאן אנחנו נמצאים בפרוזדור, יש הרבה בלבולים, יש הרבה צבע, העולם הזה נורא מבלבל. במיוחד בתקופה הזאת, כל רגע ברגע השינויים ממש כל רגע משתנים דברים, משהו שבכלל לא היה פה. למה? כי העולם עומד לפני הגאולה האמיתית, ובעל מכולת כשהוא רוצה לעשות חיסור חשבונות, אז הכל במהירות, ככה זה מה שהולך כרגע. צריכים לדעת שהעולם האמיתי זה שמה, בשמיים. נפטרת סבלה הרבה איסורים, ובטוח היא נמצאת במקום טוב כרגע. כי לפעמים האיסורים האלה בעולם הזה זה הכל לטובה, אין כמעט דבר שקורה סתם. כדי להגיע לשם נקי צריכים הרבה איסורים, כי כל העבירה והעבירה שאדם עושה בעולם הזה, כמה צריך לשלם על זה. אז הקדוש ברוך הוא קורא לפעמים איסורים מסוימים כדי להגיע נקי. הקדוש ברוך הוא יעזור באמת שהנפטרת הזאת שסבלה הרבה איסורים כל ימי חייה, ילדות, היא תלמד זכות על הילדים שלה ועל עם ישראל, ותהיה נשמתה צרועה בצרור החיים, אמן. אמן. רבותיי, שייקה אמרה חנה, בת שמחה, השם נתן והשם לקח, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. בבקשה רבה, דברים במידת. סליחה רק רגע, אני חושבת הבן שלה רוצה לדבר. ארז. אמא, אני רק רוצה להגיד לך תודה על כל מה שעשית בשביל כולם, ותמיד נלחמת, וזה לא משנה מה היה ומה לא, אתה אף פעם לא ויתרת, ואני מודה לך על מי שהיית, ואני רוצה שתשמעי על כולם מלמעלה, ואני אוהב אותך, ואת היית בשבילי האמא הכי טובה בעולם, והלוואי שתשכבי בשלום ותשמרי על כולם מלמעלה, אמן, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן. וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשי אדמה של חי במלכותו בוני מחיי אדם תציר ועד במקפיה הייתה נורדו וחשביקה ועדה קומנוריה ועדה אומנעותיה ומעשדה בתקפהו נפלותה פנת אברהם ועדה בעוד מוקיע לפני שארז ייתן לך את החלקה וזה, כדי שעם המצבה, כדי יש לך אין בעיה. Thank you.
השחל והפסל תדרוך, שכפיר ותניק, שחשק והפן וזהו, השם כי ידע השמי, יקראני ועינהו. אמרנו כי בצרה. אורך המשבר והרב בשבועתי, אורך המשבר והרב בשבועתי, אנא בכוח